מנסה להיות מוחלט למרות שהוא יחסי. אתה הבנת מה אמרתי? לא, לא, אני רוצה להגיד את הדוגמה. אתה לוקח כוס חצי לתח, חצי מלאה. הלאה. יפה. כאילו מבחינה אובייקטיבית נגיד? אובייקטיבית נגיד. נגיד יש ליטר, חצי ליטר, יש חצי ליטר ריק. עכשיו, באים שני אנשים. אחד אומר, יש פה חצי כוס מים. אחד אומר, יש פה חצי כוס ריקה. היינו מתווכחים? לא. היינו אמרו שני דברים הפוכים? לא. כן, כן, כן. האם בהפכים שלהם יש ויכוח? לא. לא, כי, אבל רגע, אבל איך יכול להיות? אבל הוא אמר שחצי כוס מלאה. והוא אומר שחצי כוס ריקה, איך יכול להיות שהם לא מתווכחים? הוא דבר ממחו. איך יכול להיות? לכאורה, מה הוא אמר על חצי כוס ריקה? הוא אמר, חצי כוס מלאה, נכון? אז איך זה שהם לא מתווכחים? כי הם דיברו על חצי אחר. כי החצי שלו לא סותר את החצי שלו, חצי שלו. אבל אם יש לנו חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה, ויבוא אחד, ויגיד, יש חצי כוס ריקה. האם הוא מקבל את זה? האם הוא יצר ויכוח? לא. עכשיו, אם השני יגיד יש כוס מלאה, הוא יצר ויכוח, נכון? יפה. למה? כי הוא לקח את היחסים, הפך אותו למוחלט. אמר, זה לא 50%, זה 100%. אבל אם הוא יגיד, אחד יגיד יש חצי כוס ריקה, והשני יגיד יש 51% כוס מלאה, הוא כבר יצר ויכוח. כי הוא לא באמת אמר את האמת. הוא לא באמת ראה את הדברים כפי מה שהם, בפרופורציה שלהם. זאת אומרת שכשמישהו לוקח 50% ומתייחס אליו כ 51%, הוא בעצם מנסה להפוך את היחסי למוחלט. יש בן אדם שלוקח כוס ריקה, חצי, ואומר זה כל הכוס ריקה. זה נקרא, לקח יחסי, התייחס אליו כמוחלט. אבל יש בן אדם שלוקח חצי כוס ריקה ואומר זה 60% ריק. הוא כאילו מנסה להפוך את זה למוחלט. אתה מבין את הכוונה? גם להגיד זה טיפה יותר, זה כבר נקרא לנסות להפוך את זה למוחלט. ומזה נוצר קונפליקט. עוד פעם אני אסביר? עוד פעם. יש לנו אין סוף דעות. נכון. מבחינה אובייקטיבית לגמרי, אם תהיה הכי אובייקטיבי בעולם, אתה תראה שכל הדעות נכונות באותו מידה. כמה נכונות? באותו מידה. מי אמר שזה נכון? אני לא מאמין, תבדוק, תסתכל. אם אתה תהיה אובייקטיבי, אתה תראה שכל הרעיונות בעולם נכונים באותו מידה. לא משנה מה, 50% ככה, 50% ככה. אז זה לא שיש רעיון שהוא נכון 60%, ויש רעיון נכון 40%. מבחינה אובייקטיבית מוחלטת, הכל יכול להיות, אנחנו מגיעים לרמת הפוטנציאל, וברמת הפוטנציאל הכל יכול להיות באותו מידה. הבנת עד כאן? יפה. עכשיו, זאת אומרת שאם שני אנשים יהיו אובייקטיביים, והם ייקחו דעה יחסית ויתייחסו אליה באופן יחסי, בעצם הם ייקחו רק 50%, לא 100%, לא 51%. עכשיו, ברגע שאתה לוקח דבר שהוא נכון ב-50%, ואתה אומר שהוא נכון ב-51%, אתה בעצם לוקח את דבר היחסי והופך אותו למוחלט, ואז נוצר קונפליקט. כאילו אם החלק היחסי שלו 50% ואתה אומר שהוא 51%? זה נקרא שאתה הופך אותו למוחלט. באופן יחסי, אתה הופך אותו למוחלט. זה לא שאתה אמרת שהוא 100%, אבל אף על פי כן אמרת שהוא מתקרב לכיוון ה-100%, מעבר למשהו. הרעיון אומר שכל דבר, אם אומרים אותו כפי משהו, אז יש מקום גם להפך שלו. עכשיו, הבעיה מתחילה כשבן אדם לוקח משהו והוא חושב שזה נכון מעבר למה שזה באמת נכון. אז מתחיל קונפליקט. אז מתחיל ויכוח. ראית? זה נקרא שהוא לוקח יחסי והופך אותו למוחלט. עכשיו, זה לא בהכרח שהוא לוקח יחסי ובאופן מוחלט הופך אותו למוחלט, אלא שאפילו באופן יחסי הוא הופך אותו למוחלט מעבר למשהו. זאת אומרת, הוא נותן לו כוח, מה זה מוחלט מחויב, מה זה יחסי אפשרי. לקחת דבר אפשרי ולהגיד שהוא מחויב מעבר למשהו, זה נקרא ליצור קונפליקט. זאת אומרת, אם אתה אומר על האפשרי שהוא אפשרי, אין קונפליקט. אם אתה אומר על האפשרי שהוא מחויב ב-100%, זה 100% קונפליקט. אבל אם אתה אומר משהו שהוא אפשרי, אתה אומר שהוא מחויב טיפה מעבר למה שהוא באמת מחויב, אז נוצר קונפליקט מול ההפך שלו. כל שכן, אם שני הצדדים לוקחים כל אחד צד ואומר, לא נכון, הצד שלי הוא יותר מחויב משלך. עכשיו,
זאת אומרת שבעצם ויכוח נוצר כאשר משהו, ישות יחסית, מנסה להפוך להיות מוחלטת. או במילים אחרות, כאשר צמצום מנסה להתרחב לגודל אינסופי, או מנסה להתרחב לגודל אינסופי. זאת אומרת, לוקחים צמצום, שהוא תופס אחוז מסוים מהשטח, הוא מנסה לגדול לשטח אינסופי, הוא בעצם יוצר קונפליקט עם שאר הישויות, שהוא מנסה למדר אותה מהשטח. עכשיו, בשעת ויכוח, השאלה היא, עם מי אתה מזדהה בשעת ויכוח? ומה מטרת הוויכוח? ובאיזה מקום אתה מגיע לוויכוח? אם בשעת הוויכוח אתה מזדהה, בוא נלך על הלמי. אם בשעת הוויכוח אתה רואה את האמת כפי מה שהיא, אם בשעת הוויכוח אתה רואה את האמת כפי מה שהיא, ואתה רואה שכל הצדדים נכונים בדיוק באותו מידה, כל כך נכונים באותו מידה, עד כדי כך שבאופן אובייקטיבי אפילו אין הבדל ביניהם, שזה לא הגיוני, אבל אף על פי כן, לא רק שהם נכונים באותו מידה, אלא שהם כל כך נכונים באותו מידה, עד כדי כך שאין הבדל ביניהם, זאת אומרת שלהגיד, זאת אומרת שבכלל דבר מפוכו זה אותו דבר. אז מנקודת מבט כזאת, אתה בסוג של שוויון נפש, כי מה יש לי, מה אכפת לי מי ינצח בוויכוח? מה אכפת לי מהוויכוח? הרי אני חושב שזה בכלל אותו דבר, מה אני מתווכח? אז תשאל, אם אתה בשוויון נפש מוחלט, למה אני מתווכח? נכון? כן. אז אם אני בשוויון נפש מוחלט, למה אני מתווכח? זה כמו לשאול, אם הכל טוב, למה יש שניים? אם אחד, למה יש שניים? אנחנו לא זאת השאלה הידועה, יפה. אבל, אם אתה בשעת הוויכוח מזדהה עם אחד מהצדדים, מעבר למה שהוא, אז במילה אתה חווה רגשנות, ואם הצד שאתה רוצה שהוא יהיה מוחלט מעבר למה שהוא, הולך להתגבר על הצד השני, אתה חווה התרגשות טובה. ואם כאשר אתה מזדהה עם אחד מהצדדים ובוויכוח נוצר סיטואציה שהצד השני הולך להתגבר עליו, נוצר, רק שאני אותך. הבנת? כן. לא מסובך. עכשיו תשאל שאלה אחרת. הבנת? מה הבנת? כאילו, הדבר ראשון, אם אתה רואה את הדברים מנקודת מבט מוחלטת, אז בעיקרון אין התרגשות מסוימת, כי עם כולם אתה מזדהה באותה מידה, או אתה חושב שכולם יכולים באותה מידה אפילו. אפילו אתה חושב שזה אותו דבר, לא רק שזה נכון באותה מידה, אפילו אותו דבר בכלל. אתה אומר, מה אנחנו מתווכחים, זה בכלל אותו דבר. נגיד שאתה מתווכח עם מישהו, איפה להיות בשבת, פה, אצל ההורים שלו, אצל ההורים שלה, נגיד, אתה אומר, רגע, אבל זה בכלל אותו דבר, אנחנו מדברים על אותו מקום, מה אנחנו מתווכחים? זה רק ברמה מוחלטת אתה חושב שזה אותו מקום, ברמה יחסית זה לא אותו מקום, זה פה, זה שם. אני אגיד לך שברמה מוחלטת לא שייך ויכוח, כי זה אותו דבר. מה אתה? ברמה מוחלטת, אפילו יש ואין זה אותו דבר, אז מה שייך להתווכח? כן. אוקיי. רגע, אבל שיש, שתופסים את הדבר היחסי, היחסי מנסה להיות מוחלט, מוחלט, באופן, אפילו מוחלט נגיד, באופן יחסי. מוחלט זה מחויב, שהוא מנסה למחויב מעבר למה שהוא. למה שהוא, אז, רגע, אז, רגע, מחויב על הזדהות או שיכול להזדהות? זה מחויב שהזדהה עם אחת העליות? ההזדהות וההתרחבות. בשכל שלך מחויב שכאשר אתה מתווכח עם מישהו שתזדהה עם אחד מהצדדים. כי אם אתה לא מזדהה, למה להתווכח? תגיד לו, אתה צודק וזהו. אבל איך זה שיש מקרים שאני מתווכח בשוויון נפש? יש מקרים. תשובה. זה לא באמת שוויון נפש, זה יותר שוויון נפש. אז רמת ההתרגשות או המעורבות האישית תלויה ברמת ההזדהות שלי לגבי עלייה? ועד כמה אתה מזדהה שהיא נכונה באופן מוחלט ולא באופן יחסי. אם אתה מראש יוצא מנקודת הנחה וזה נכון רק באופן יחסי, אז ברמה העקרונית, יש פה שאלה יותר קשה, יש פה שאלה, בוא נניח שיש בן אדם שהוא בא מחשיבה יחסית. והוא אומר, יש חצי כוס ריקה, רק 50% ריק. והשני אומר, יש 51% מלא. עכשיו זה שאומר יש 51% מלא, הוא בטוח מתווכח עם הראש של הריק, כי הוא לקח דבר יחסי, הפך אותו למוחלט.
אבל זה שאמר, אני יש לי חשיבה יחסית, אני חושב שיש רק 50% זה, זה. ריקו מלא. עכשיו הוא, האם הוא מתווכח עם הצד השני? תסתכל, מה, מה? אבל לכאורה, איך יכול להיות? אבל הוא אומר, אבל אני רואה את האמת, שזה רק 50%, אז למה אני מרגיש שהתווכחו, למה אני מרגיש שאני מתווכח איתו, אם אני באמת רואה את האמת כפי מה שהיא, שזה רק 50%? אבל למה שאלתי? מה אמר? אם אתה אובייקטיבי, ואתה באופן מוחלט, אין מה להתווכח, כי זה אותו דבר. הכל נכון באותו מידה, אותו דבר, אני מתווכח עכשיו. אבל אם אתה יחסי, ואתה אומר שזה מוחלט, אז אתה בעצם מתווכח. עכשיו, מה קורה אם אחד מהצדדים לוקח דבר יחסי ואומר שהוא מוחלט, והצד השני לוקח דבר יחסי ואומר שהוא נכון באופן יחסי? אז מהצד שלו הוא שלקח דבר יחסי, אמר שזה נכון באופן מוחלט, יש ויכוח. אבל מהצד של ההוא שלקח דבר יחסי ואמר שהוא נכון באופן יחסי, האם הוא עדיין מתווכח עם הצד השני או לא? אם אתה עכשיו רואה קוס, 50% ריק, 50% מלא, זה אתה האמת. ואתה אומר 50% ריק, אתה אומר 50% מלא. והשני אומר לך 51% ריק. האם הוא מתווכח איתך? אתה אומר 50% מלא, הוא אומר 50% ריק. אתם מתווכחים? למה לא? כן. אתה לוקח דבר שהוא 50% יש, 50% אין. הוא אומר 50% זה ריק, אתה אומר 50% זה מלא. האם אתם מתווכחים? לא. לא. אתה אומר 50% זה מלא, הוא אומר 51% זה ריק. האם הוא מתווכח איתך? כן. האם הוא לוקח דבר יחסי והופך אותו למוחלט? באופן יחסי? כן. האם אתה מתווכח איתו? לא, אני אשאל אחרת. האם אתה לוקח דבר יחסי והופך אותו למוחלט? לא. האם אתה מתווכח איתו? הוא אומר, זה 51% ריק. אתה אומר, לא נכון, אתה אומר, לא נכון, זה רק 50%. אתה אומר, רגע, אתה אומר, לא נכון, זה רק 50%, זה 50% מלא, 50% ריק, לא 51%. עכשיו, אתה לכאורה, עכשיו, האם אתה לוקח דבר יחסי והופך אותו למוחלט? אבל הוא אומר לך זה 51%, אז אתה מתווכח איתו, לא נכון, זה רק 50%. אתה עדיין מתווכח איתו, נכון? לא. אז איך יכול להיות? אבל אם אתה לוקח יחסי ומסתכל עליו בצורה יחסית אובייקטיבית, אז איך יכול להיות שאתה מתווכח עם מישהו על משהו? הרי יבואו אנשים שישמעו את מה שאני מדבר איתך, ויגידו, רגע, איך יכול להיות? אבל אני רואה את האמת כפי מה שהיא. ואני אומר למישהו עיוור יש פה קיר, והוא אומר לי, לא נכון, אין קיר. ואני אובייקטיבי לגמרי, ואני רואה את זה באופן יחסי, איך אני מתווכח איתו, בכל זאת אני נצמד להם, אם אני נצמד לאמת, איך יכול להיות שאני מתווכח עם מישהו? אתה הבנת את השאלה? הרי מה אמרתי? מה מהות השאלה? שיש ישות יחסית, ויש עוד ישות יחסית, שהן חיות אחת ליד השנייה במינון מסוים, ואז אחת מהישויות היחסיות אומרת, אני יותר גדולה מהשנייה. היא אומרת, לא, אני יותר גדולה ממך. אבל אני לא חושב שהרמת הוויכוח היא לא אותה רמה, אבל יכול להיות דיון, או יכול להיות... אתה הבנת בכלל מה שאלתי? כן. כאילו, לא, איך יכול להתפתח דיון? זו השאלה שלך. פתחו דיון. לא, תסתכל, תראה. יש פה... זה כוס, שטח. כן. 50%, 50%. בסדר? כן. מלא, ריק. אחד אומר זה מלא 50%, השני אומר זה ריק 50%. מתווכחים? לא. לא. אם אחד אומר זה מלא, עכשיו מה האמת? אמת, בוא נרשום אמת. אמת, מה האמת? זה 50% ריק, 50% זה מלא. בסדר? אם אחד אומר 50% ריק, 50% מלא, אין ויכוח. אוקיי, עכשיו. מה קורה אם אחד אומר זה 100% מלא? יש ויכוח? עכשיו, אם השני אומר זה, סליחה, אם אחד אומר זה 100% מלא, והשני אומר זה 100% ריק, מה הם עשו? לקחו דבר יחסי, הפכו אותו למוחלט, אז נהיה ויכוח, נכון? עכשיו, אם אחד אומר לא 100%, אחד אומר זה 51% מלא, והשני אומר לא נכון, זה 51% ריק. יש ויכוח? אם אחד אומר זה 51% מלא, השני אומר זה 51% ריק, האם מתווכחים? אחד אומר זה 51% מלא, אז שאני אומר 51% ריק. כן, בלב. עכשיו למה? כי מה הם עשו? לקחו דבר יחסי, והפכו אותו ליותר מוחלט ממה שהוא. לא. לא מוחלט ב-100%, למה הוא 100%, אבל יותר מוחלט ממה שהוא. נכון. עכשיו,
תסביר, אוקיי, תסביר עד כאן, מה הבנת? תסביר, תכף תראה את השאלה הבאה. כן, מבחינת, מבחינת המבנה של המחלוקת זה כאשר לוקחים דבר יחסי ומגדילים או מקטינים אותו, עושים אותו יותר ממשהו, מחייבים אותו יותר, ואז יוצר, אז יכול להיות זה שתי הצדדים, או שתי הצדדים הם הולכים נגיד על 100%. לא, שאז כל אחד לקח דבר יחסי ובאופן מוחלט הפך אותו למוחלט. כן, ואז ממילא יש מחלוקת קוטבית, נכון? 100% כסיבה. הוא אומר 100% ריק, הוא אומר 100% מלא. כן, אז מחלוקת קיצונית. קיצונית. זה אחר כך, אבל יכול להיות גם שנגיד אחד אומר 51, אחד אומר 51, גם כן. למה? כי הם לקחו דבר יחסי. הפכו אותו באופן יחסי ליותר. נכון. ואם הם היו לוקחים את האמת, זה אומר 50%, זה אומר 50%. השאלה הנשאלת היא, מה קורה אם אחד אומר זה 51%, או שני עושה 50%? מה זה קורה? אז אמרנו שמייצא שלהם 51, יש מחלוקת. יש, למה? כי מה הוא עשה? הוא לקח דבר. יחסי, ועשה אותו באופן יחסי, אז הוא מוחלט. יפה, אבל לכאורה, השני, והשני מה עשה? השני לקח דבר יחסי, ואיך התייחס אליו? באופן? באופן האובייקטיבי. יפה. באופן יחסי. אז לכאורה, הוא לא אמור להתווכח עם השני. אבל בפועל הוא כן מתווכח איתו. תראה מה אני הייתי אומר על זה? לא. הוא מתווכח איתו ברמה חיצונית, לא ברמה פנימית. אל תחנטרש אותי עכשיו. לא, באמת. גם הוא שלא אני רואה פה נגיד את ה... רגע, תסביר מה שאלתי. אני אמרתי שבן אדם שנצמד לאמת אובייקטיבית לא יכול להתווכח. אין אפשר, אין לו מה להתווכח בכלל. עכשיו אתה אומר, לכאורה, אם הוא לוקח דבר יחסי ומתייחס על אופן יחסי, איך נוצר ויכוח? יש פה שאלה מהותית. אם כששניהם אומרים את היחסי, את האמת, אין ויכוח, אנחנו מבינים. אם שניהם אומרים שיש ויכוח, אנחנו גם מבינים. עכשיו מה קורה אם אחד אומר שיש ויכוח, ואחד אומר 51% ואחד אומר 50%? לכאורה, לכאורה, מהצד שלו הוא שאמר 51% יש ויכוח, אבל איך זה יכול להיות? ברמה העובדתית עכשיו, אם עכשיו אתה תיקח בקבוק ש-51% 50% מלא, 50% ריק, ואתה תגיד זה 50% מלא, ומישהו יגיד לך לא נכון, זה 51% ריק, האם הוא מתווכח איתך? כן, למה הוא מתווכח איתך? כי הוא לקח יחסי, הפך למוחלט, אבל אם אתה מתווכח איתו, גם כן. אבל איך יכול להיות? אבל אתה לקחת את הדבר יחסי והתייחסת אליו באופן יחסי. אולי ביני לבין עצמי אין לי ויכוח? לא, בכל מקרה אין לי ויכוח. איתו יש לך ויכוח. גם ההוא של ה-51% אומר לך אין לי ויכוח עם עצמי. דבר. אז אולי זו אותה שאלה שאתה אומר? אתה הבנת את השאלה בכלל? אני מנסה להסביר לך פה שכל גדול. אתה הבנת מה השאלה? האם הבנת מה השאלה? אתה רוצה שאני אעשה לך את השאלה יותר מתוחכמת, יותר מסובכת? לא. אה? אולי. אני אגיד יותר מזה. אם אחד מהצדדים הוא נצמד לאמת, אי אפשר להתווכח איתו. עוד פעם, לא רק שאם שני הצדדים נצמדים לאמת, האובייקטיבית, אין ביניהם ויכוח, אלא אפילו אם אחד מהצדדים נצמד לאמת האובייקטיבית, אין ויכוח. אז מה השאלה? אז איך יכול להיות בכל זאת ויכוח? אבל זה כבר תשובה. מה שאמרתי עכשיו, זה בעצם, אם אתה מבין מה אמרתי, זה בעצם כבר תשובה למה ששאלנו קודם. עוד פעם, מה אמרנו? אם שניהם נצמדים לאמת היחסית, אין ויכוח. נכון? כן. עכשיו, למה? קוראת האמת. מה יש להתווכח? זאת האמת. נכון. עכשיו, לכאורה. מה זה אומר? שאם אתה לוקח דבר יחסי, מראה אותו כפי משהו, ולא מנפח אותו אפילו טיפה, לא מקצין אותו, לא למטה, לא למעלה, אפילו טיפה, אין ויכוח. אבל אם אחד מהצדדים לוקח את ה-50%, זאת אומרת זה 51%, והשני עדיין נצמד לאמת, איך זה שיש ביניהם ויכוח? שנייה, אני רוצה. הבנת את השאלה? האם הבנת את השאלה? אבל אני אגיד לך מה.
אתה הבנת את השאלה? מה השאלה? לא, בוא נעזר את השאלה, אני הבנתי את השאלה נכון. מה השאלה? אם התפיסה הכוללת שלו באמת היא אובייקטיבית של כמה צדדים, אז איך הבנת שום ויכוח? אז זה שאלה... מה, אמרנו שאם אתה תצמד באמת? התפיסה הכוללת שלו אובייקטיבית או במקרה מסוים? לא, בהקשר של הוויכוח. על מה שמתווכחים. תקשיב, מה זה ויכוח? כשאחד מהצדדים מנסה להתגבר על הצד השני, נכון? עכשיו, ההוא שלוקח 50 ו-50 אחוז, אומר זה 51 אחוז, האם הוא מנסה להתגבר על הצד השני? כן. אז יש מחלוקת. נכון. עכשיו, ההוא שאומר 50 אחוז, שזאת האמת, האם הוא מנסה להתגבר על הצד השני? הוא אומר זה 50 אחוז, הוא לא מנסה להתגבר על הצד השני. נכון? יכול להיות שכן. בהנחה שבאמת יש 50 אחוז רק 50 אחוז מלא, והוא אומר 50 אחוז, הוא מנסה להתגבר על הצד השני? תכאורה, לא. הוא לא, הוא לא מנסה, הוא לא מנסה להשתלט. הוא אומר את האמת, הוא אומר, תקשיב, יש פה רק 50 אחוז. אז איך זה שהוא מתווכח עם הצד השני? אם הוא אומר את האמת, איך הוא מתווכח? עכשיו תגיד, זה בגלל השני. מה בגלל השני? מה בגלל השני? אתה מתווכח, אתה מרגיש שיש לך ויכוח איתו? כן, איך יכול להיות? אבל אתה לא מנסה להתגבר עליו. אם אתה לא מנסה להתגבר עליו, אז איך יכול להיות שאתה מתווכח איתו? כי אני רוצה גם להביא אותו לזה. שגם הוא יחשוב כמוני. אתה, הדעה שאומרת שיש 50 אחוז, האם היא מנסה להתגבר על הצד השני שאומר... מי שאומר שיש 50 אחוז ריק. מי שאומר שיש 50 אחוז ריק. האם הוא מנסה לשלול את זכות הקיום של האמת שאומרת שיש 50% מלא? לא. זה שאומר שיש 50% מלא. האם הוא מנסה לשלול את זכות הקיום של התפיסה שאומרת שיש 50% מלא? לא. לא. אז למה הוא מתווכח עם השני? איך? אז איך נוצר ויכוח? אז למה הוא מתווכח איתו? למה הוא לא נכון? יש רק 50% מלא. אם אתה שואל, אם התפיסה הכוללת שלו באמת, היא מוחלטת או יחסית מלאה, אז באמת אני לא מבין איך הוא יתווכח איתו. כי גם אותו תופס באופן יחסי, גם אתה חולק. אבל אם אתה חולק לא תופס אותו באופן יחסי, רק את הדעה שלו, אבל את הדעה של החולק הוא לא תופס אותה באופן יחסי. עכשיו אתה, תקשיב, עכשיו אתה... הוא לא יודע מה לעשות איתו, הוא לא יודע, כאילו יש לו קונפליקט, איך יש בן אדם שחושב על זה אחרת. אבל לכאורה, זה מופיע לו. אבל לכאורה, אם אתה רואה את האמת היחסית, אתה אמור להכיל גם דעה של מישהו אחר. אז אני אומר, זה יכול להיות שיש לך ויכוח. הוא לא מכיל את הכל, הוא חלקית. מה? בפלח מסוים, התפיסה שלו חלקית, תמיד באמת תפיסה מלאה, זה לא יכול להיות ויכוח. מה זה אומר? אבל זה כבר לא חוזר לשאלה הקודמת. איך שיש... אל תרוץ קדימה, לא, אל תרוץ קדימה, עוד פעם. יש... כוס, נו, 50% ריק, 50% מלא. זה הבנת? כן, זה זאת האמת. אם כל אחד אומר יש 51%, יש ויכוח בשניהם. אם כל אחד אומר 50%, אין ויכוח. למה? כי אף אחד לא מנסה להשתלט על הדעה של חברו. אף אחד לא מנסה לשלול את חברו. אז איך יכול להיות, עכשיו, אם אחד אומר יש 51%, אז שאומר יש 50%, אז מההוא שאומר 51%, אנחנו מבינים למה הוא בוויכוח. נכון. כי הוא לוקח דבר יחסי, לא שהוא מוחלט. אבל הוא שלוקח 50%, הוא אומר, זה רק 50%. אני לא אומר לך שזה לא 50% שני. לא, אני מסכים איתך, אבל זה 50%, זה לא 51%. אבל לכאורה, הוא לוקח דבר יחסי, ומתייחס אליו באופן יחסי. אז איך יכול להיות שהוא מתווכח עם מישהו? אולי איך יכול להיות שהוא נקלע לוויכוח? אם הוא זוכר, אם הוא תמיד היה אובייקטיבי. אם הוא רואה את האמת כפי מה שהיא, והוא אדם אובייקטיבי, איך יכול להיות שהוא נקרא לוויכוחים? לבוא בן אדם להגיד... אתה יודע שהחולק, אתה לא תופס אותה באופן אובייקטיבי. אגב, שנייה, לבוא בן אדם להגיד, תראה, מה הוא הבין במה שהוא מדבר איתה, מה הוא מבין? הוא מבין שבעצם, אם אתה רוצה להימצא בוויכוחים, פשוט יצמד לאמת אובייקטיבי, תראה את הדברים כפי מה שהם, תמיד תקבל גם את דעתו של השני, באופן יחסי, אז לא ילך הוויכוח. ואז מה יקרה? ואז יום אחד הוא יתווכח עם מישהו על משהו, ואז הוא יגיד לו, תקשיב, בוא נראה את האמת אובייקטיבית. ושניהם יראו את האמת אובייקטיבית, ומה יתווכחו? יראו את האמת כפי מה שהיא, ולא יתווכחו, יגיד לו 50% ריק, 50% ולא יתווכחו.
אבל מה יקרה ביום שבו הוא יראה את האמת אובייקטיבית, והוא יגיד לשני ויבוא מישהו יתווכח איתו, והוא יגיד לא נכון, יש פה 51%. והוא אומר, רגע, מה אני הבנתי מהעניין? שאם אני אצמד לאמת ואני לא אנסה להשתלט על דעתו של מישהו אחר, אני לא אהיה בוויכוחים. ורגע, אבל הנה, אני אומר את האמת, שיש 50% ולא אפילו לא 51%. אני אומר את האמת כפי מה שהיא. ואני בכל זאת מתווכח איתו. איך זה יכול להיות? אתה הבנת את השאלה? קראת את השאלה? אז רגע, אבל הוא שומע מישהו שאומר 51%. כן. אז מה יעשה עם זה? אני לא יודע, אני שואל שאלה אחרת. מה יעשה עם זה שאלה אחרת? לא. מה יעשה עם זה? זה קונפליקט, כי אם זה 50%... אבל איך יכול להיות שיש קונפליקט אם אחד מהצדדים נצמד לאמת? מה אתה מהצד שלך אם אתה נצמד לאמת, איך יכול להיות שיש לך קונפליקט עם מישהו אחר? אם אתה נצמד לאמת האובייקטיבית, שאתה רואה את כל הדברים כפי מה שהם, ואתה כל דבר מכיל את ההפך שלו, אז איך יכול להיות שיש לך קונפליקט עם בן אדם? אבל אתה לא מנסה להגיד לו על 50% שהוא 51%. אתה אומר את האמת, אתה אומר שיש פה רק 50%, אז איך יכול להיות שיש לך קונפליקט עם אדם אחר? אבל זה קודם לא דיברנו על זה, שזה כמו לשאול איך מאחד נעשה שתיים. למה זה אותו דבר? מה זה קשור בכלל? זה דומה לזה, אבל זה לא אותו שאלה. לא אותו שאלה, ברמה העובדתית יש פה ויכוח. אז הייתי אומר, כי יש חלקים של המציאות... אני טוען טענה... כל עוד לא רואה את כל המציאות באופן שלם, אז ידיעה חלקית... כאילו, אם בנושא מסוים, לא יכול להיות אדם בנושא מסוים אובייקטיבי. עד שהוא יהיה את המחלוף. מה שאמרת עכשיו זה נכון, אבל השאלה אם אתה הבנת מה אמרת. השאלה אם אתה הבנת מה אמרת. תסתכל, תראה. מה שאמרת זה תשובה נכונה. אבל השאלה אם הבנת מה אמרת. אני אסביר לך מה יש מאחורי מה שאמרת. תסתכל, תראה. הרעיון אומר שאם אתה תצמד לאמת, אתה לא תהיה בשום ויכוח. שום ויכוח לא תהיה. אם תצמד לבאופן מוחלט. זאת אומרת, אם אתה תהיה אובייקטיבי ב-100%, אתה לא מתווכח, אין לך, אתה לא יכול להתווכח עם אף אחד על שום דבר. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה נגיד, תראה את המציאות כפי מה שהיא, ותגיד את המציאות כפי מה שהיא, אתה לא יכול להתווכח עם אף אחד, לא רק שאתה לא יכול להתווכח, אבל גם אף אחד לא יכול להתווכח איתך. אבל תגיד איך יכול להיות, אבל אם יש לי לדוגמה כוס, 50% מלא 50% ריק, ואני אובייקטיבי, ואני רואה 50% ריק, ואני אומר 50% ריק, ומישהו אומר לי 52% מלא, 52% ריק, לא משנה. מתווכח איתי, אבל יכול להיות, אבל אם נצמדתי לאמת אובייקטיבית, איך יכול להיות שמישהו מתווכח, איך יכול להיות שיש ויכוח, אבל אני נצמד לאמת. תשובה. אתה לא באמת מבין מה זה אמת אובייקטיבית. מתפיסת מבט אובייקטיבית, גם אם אתה במו עיניך רואה 50% ריק, 50% מלא, אם אתה מספיק אובייקטיבי, אתה מבין שיכול להיות שזה 51% מלא ו-49% ריק. אם אתה סובייקטיבי, שאתה מאמין לחושים שלך, ואתה נצמד אליהם, אז אתה אומר, תראה, 50% רק 50% מלא. מה הוא אומר לי 51%? רק 50%. אבל אם אתה אובייקטיבי, זאת אומרת שאפילו להאמין לחושים שאני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אומר, יש פה קיר, זה אמת? כן. פה אין קיר, נגיד, זה אמת? כן. פה יש שולחן, פה אין שולחן, אמת? עכשיו, זה אובייקטיבי? כן. זה לא אובייקטיבי. למה? אם יבוא עיוור ויגיד לך, גם פה אין שולחן וגם פה אין שולחן. יש לך מה להתווכח איתו? כן, אבל איך יכול להיות? אבל אם אתה אומר את האמת, שפה יש ופה אין, איך אתה מתווכח איתו? התשובה היא, שאם אתה אומר פה יש ופה אין, זה לא באמת אובייקטיבי, זה אובייקטיבי מתפיסה סובייקטיבית שמאמינה לחושים. זאת אומרת, גם מה שאתה קורא לו אובייקטיבי, זה סובייקטיבי. אבל אם אתה תצמד לאמת האובייקטיבית שהיא לא נשענת על שום הנחת יסוד, במילא אין שום ויכוח. למה? כי אם אתה אובייקטיבי לגמרי,
אז אין, אתה לא יכול לדעת שום דבר, ואז אין מה להתלקח. התפיסה האובייקטיבית באמת, אם אתה אומר שזה חמישים, לא שייך להגיד משהו בכלל. בתפיסה האובייקטיבית באמת לא שייך להגיד זה נכון, זה לא נכון. בגלל שזה... כי זה יכול להיות נכון, או בגלל שאתה... לא, כי אתה צריך להבין משהו מסוים. כי מה שאתה קורא לו אובייקטיבי, זה לא באמת אובייקטיבי. שאתה אומר, אני אובייקטיבי, אני אובייקטיבי, אני אומר את האמת. אתה אומר את האמת, אם ביחס לחושים, ביחס לשכל, ביחס למשהו. אם החושים צודקים, אז... אם השכל צודק, אז... אבל זה עצמו כבר סובייקטיבי. אובייקטיבי לגמרי, זה בעצם שאין לך שום דרך לדעת כלום. כי אם החושים לא צודקים, השכל לא צודק, ושום דבר לא מחויב, אז איך אני אדע משהו? אי אפשר לדעת כלום. ואם אתה בא במקום כזה, אז אף אחד לא יכול להתווכח איתך על שום דבר, כי אתה אין לך שום דעה. אם אין לך שום דעה, הכל יכול להיות אמת באותו מידה. מה שאני בא לה בעצם להגיד לך, שגם בן אדם שאומר זה 50% מלא, גם זה סובייקטיבי. גם זה לקחת יחסים ולהפוך למוחלט. כי הוא בעצם לוקח את החושים, והופך אותם למוחלטים. כי אם הוא היה אומר, רגע, אבל גם החושים עצמם, תראה, הוא שאומר ש-51% מלא, נגיד לדוגמה יבוא עיוור, אתה אומר, יש שולחן? הוא אומר, אין שולחן. עכשיו, אתה יכול להגיד, הוא לא אומר את האמת, אתה יכול להגיד לא נכון, הוא מתווכח לך אם החושים שלך נכונים או לא. עכשיו, אם אתה היית זוכר תמיד שהכל יכול להיות לא נכון, אולי ההפך נכון תמיד על כל דבר, אז היית מבין שכשאתה אומר ש-50% מלא, זה 50% מלא, אם נאמר שהחושים צודקים. אבל יכול להיות שגם החושים לא צודקים, ומהצד שהחושים לא צודקים, יכול להיות שזה לא מלא בכלל, לא ריק בכלל. ואז אתה יותר אובייקטיבי, כשאתה יותר אובייקטיבי יש פחות ויכוחים, כי הכל יכול להיות נכון. כי אין לך שום הנחת יסוד, אז זה מה להתווכח. כן. מה הבנת? אפילו הייתה, איך יכול להיות, האם יכול להיות, איך כל זה אומרים בפועל, אחד אומר 51%. אחד נצמד לאמת אובייקטיבית. האובייקטיבית, והשני לא. בכל זאת, מהצד הזה שאוחז באמת, מנהל איתו ויכוח. לכאורה, הוא נצמד לאמת, למה הוא מתווכח? אז התשובה היא ש... גם ההוא שנראה שהוא נצמד לאמת אובייקטיבית... באופן בהנחת יסוד מסוימת זה אובייקטיבי, אבל זה לא באמת אובייקטיבי. אם נאמר שהחושים צודקים, אז הוא אובייקטיבי ביחס לחושים. הוא לא משקר ביחס לכלי המדידה של החושים. אבל מי אמר שהחושים צודקים? מי אמר שהשכל צודק? מי אמר שמשהו נכון? עכשיו, ככל שאתה יותר סובייקטיבי בוויכוח, ככה בעצם הרגשות שלך יותר זזים. כי אם אתה רואה שהדעה שלך הולכת להתגבר על הצד השני, אתה יותר שמח, ואם לא, אתה יותר עצוב. וככל שאתה יותר אובייקטיבי, שאתה מתווכח במקום שמבין שאולי אפילו החושים לא נכונים, אולי השכל לא נכון, ואז במילה אתה אפילו לא יודע שאתה מתווכח. ככל שאתה יותר אובייקטיבי באופן כללי, ככה אתה פחות מתווכח. כן, וכשאתה מתווכח גם אתה פחות... מה, אתה אותו דבר. עכשיו... לא, ואתה פחות מה? פחות מתאמץ להוכיח שאתה צודק? לא, פחות... פחות לוקח את זה אישית. כן, כי אתה לא מזדהה בשום צד. כי אתה לא באמת מתווכח. השאלה היא כמה אתה מתווכח, כמה חשוב לך שאחד הצדדים יהיה צודק יותר מהשני. אבל פה יש לי איזה קונפליקט מסוים. עכשיו רגע, אני רגע רוצה לי משהו, תקשיב. גם כשאנשים מתווכחים, יש בן אדם שמתווכח שרק הוא צודק, ויש בן אדם שמתווכח שגם הוא צודק. ההוא שמתווכח שרק הוא צודק, הוא יותר בסערת רגשות, מאשר הוא שמתווכח שגם הוא צודק. כי ברגע שהוא מנסה להוכיח שרק הוא צודק, אז הוא אומר לו, אני יודע שגם אתה צודק. לא שואל אותך לגמרי. יש פחות... פחות פחד באופן יחסי, גם זה תלוי בכל מיני פרמטרים, אבל אני בא להגיד שאם שני אנשים מתווכחים ויכוח באותו עוצמה, ואחד מנסה להוכיח שרק משהו נכון, ושני מנסה שגם משהו נכון, אז זהו שלגם יש הוא פחות בלחץ. הוא אומר, טוב, אני כבר יודע שגם הוא צודק. זה לא מפחיד אותי שיש לו הוכחות שהוא צודק, כי אני יודע שגם הוא צודק. אוקיי. דבר. עכשיו, מה שאני רוצה לשאול, אבל זה קונפליקט מסוים,
מצד שני, כשדווקא כשאתה מעורב אישית ורגשית, זה יותר פנימי. הבירור היה תוכן יותר פנימי. זה לפני שביררת את האמת. אחרי שאתה מברר את האמת, זה כבר לא פנימי, כי כבר אתה יודע את האמת, מה יש לך להתווכח? אם פעם אחת אתה יודע את האמת, תהיה לך יותר טוב. לא, מה זאת אומרת? מה, שאתה ביררת הכל? אני מדבר על כל מיני מצבים, מצבים בעיניים. מה, מה, מה? אתה אומר שבירור האמת, מה? אתה אומר משהו אחר, אתה מתכוון לומר שככל שיש יותר משמעות לבירור של האמת, ככה יותר אתה מעמיק בבירור האמת. כן. ככל שהמשמעות של התשובה שתינתן, זה לא מצב שבו אתה מנסה להגן על עמדה אחת או אחרת, זה מצב שבו מאוד משנה לך מה תהיה המשמעות אם התשובה תהיה כזאת או אחרת. זה לא מתוך מקום של אני רוצה שתשובה אחת תהיה נכונה ושדה אחת. אם אתה לא מנסה להגן, תראה, יש פה עוד היבט, זה לא רק כמה אתה מנסה להוכיח שדעה מסוימת נכונה, זה כמה משנה לך אם הדעה הזאת תהיה נכונה או אחרת. ואז, אם אומרים לך משהו שאתה לא רוצה שהוא יהיה נכון, שמנסים להראות לך שהוא נכון, אתה נלחץ. או אפילו לפעמים, אם יש משהו שאתה חושב שהוא נכון, הרעיון זה כמה משמעות אתה מייחס לוויכוח. כמה באמת אתה רואה את ההבדל בין דבר להיפוכו, וכמה באמת אתה מזדהה עם כל אחד מהצדדים. זה הרעיון. עכשיו בוא תסתכל, נגיד, מי הכי מפחד מוויכוחים, לצורך העניין? בוא נדבר על זה, מה אמרנו, מי הכי מפחד מוויכוחים? לא מה שאני אמר. לא מה שאני אמר עד כה. מי הכי מפחד מוויכוחים? ברמה החברתית שלנו. מי, אם אתה תיקח את כל התפיסות בעולם ותשים אותן בשולחן. יש המון תפיסות, תפיסה כזאת, תפיסה כזאת. באיזה תפיסה יש סעיפים שאומרים אסור להתווכח? באיזה תפיסות? בעיקר בדתות. בעיקר בתפיסות דתיות. אסור להתווכח, אסור לשאול, אסור להטיל ספק. למה? כן, יש משהו גם, כאילו, נגיד מרצה רבני יכול לבוא לפורום חילוני. אבל נגיד, אנחנו לא נראה ש... נגיד, מרצה חילוני ונושא חילוני... יבוא לארצות לדתי. יבוא לארצות באיזה מדרך דתי. כאילו, למה ש... כאילו, לא יכולה למה לא. נכון. אם אתה משאל עצמך לעבור לבית מדרך שלו, אז למה... כי החילוני אומר, מה אכפת לי? בוא נשמע מה הוא אומר. הדתי אומר, לא, אסור לי לשמוע. אפילו לחשוב מה הוא אומר אסור. למה? כי כל הרעיון של הדת זה בעצם לקחת דבר יחסי ולהפוך אותו למוחלט. אם הוא מגיע גם זרסים, כי פעם... מה? לא משנה, לא זה העניין עכשיו. אוקיי, עכשיו, אתה שאלת אותי קודם לגבי אמונה דתית, האם זה הנחת יסוד או לא. כן. אז בואו נחבר את זה ל... אז מה בעצם אתה רוצה לשאול? איפה כאילו... האם יש... נגיד הדת, הדתיים בעיקרון עושים הבחנה. האמונה זה אמת מוחלטת, לא הנחת יסוד. לא פרשנות. השאלה היא... בדעת יש מניפולציה יותר מתוחכמת. הדעת היא בעצם מאמינה שהאמונה היא לא אמונה, שהיא מוחלטת. תבין את הקטע? כן. יש אדם שמאמין, ואומר, זה מה שאני מאמין. ויש בן אדם שמאמין בשקר כל כך חזק, שהוא אומר, זה לא אמונה, זה בכלל אמת. אומרת, השקר כל כך גדול, שלוקח דבר יחסי, מתייחס אליו באופן כל כך מוחלט, שהוא כבר אומר, זאת האמת, זה אפילו לא יחסי בכלל, אין לזה הפך. כאילו, הדתי אומר, תראה, האמונה היא לא הנחת יסוד, היא אמת. מה זאת אומרת? הוא בעצם מאמין שמה שהוא אומר זאת אמת ולא הנחת יסוד. אז איך באמת להפחיד? איך יודעים, איך יודעים? בין אמת שהיא אמת, בין... אמונה שאומרים עליה, בין אמונה שהיא אמת, אמת צופה לבין אמונה שאומרים עליה... תשובה, איך נדע על דבר, האם הוא באמת אמיתי, או שאנחנו רק מאמינים שהוא אמיתי? כן. תשובה, על זה שנבדוק מה זה אמת. מה זה אמת? דבר... רוצים? אם אתה תתחיל להעמיק בזה, אתה תראה שאתה יכול להחליט לעשות דרגות של אמת. מבחינתי, אמת, ומה שאני מדבר, זה דבר שאין לו הפך.
כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו הוא לא אובייקטיבי. זאת אומרת, אתה אומר איך נבחין בין אמת להנחת יסוד, שוב, הלא נבחין, אין הבדל ביניהם. כל מה שאתה יודע או יכול לחשוב עליו, זה אמונה. אם נגיד יש עכשיו מתן תורה, נגיד מתן תורה, נניח. ועכשיו אני לא מדבר עליך, איך אתה אומר? זה בחושים, נכון? אולי החושים טועים. בשכל, אולי השכל טועה, אולי זה טועה. אם אתה רוצה להיות באמת מוחלט, אתה לא יכול לדעת כלום. יש כתוב בזוהר שיהיו לא תפיסבי, אלא בריאות הדליבה. ואולי הריאות הדליבה הוא עצמו. ויש איזה כוח אינטואיציה פנימית. ואולי האינטואיציה הפנימית הזאת היא עצמה לא נכונה. איך אתה יודע שהיא נכונה? בפשיטות. בוא תבין, איך יודעים על בן אדם שזה אמונה ולא הנחת יסוד? יש גם דרך להראות לו. תשאל שלך, אפשר להראות לו שזה אמונה ולא הנחת יסוד, שזה רק אמונה ולא הנחת יסוד. זה אין לי עושה, לא נעים דיו שני. אז אפשרי מאוד. לשאול אותו, תגיד לי, כשאתה נולדת, אתה ידעת את זה? כשאתה נולדת, אתה נולדת, ישר שמת כיפה לראש, ישר הבנת באלוהים. אם היית נולד במדבר, היית יודע שיש אלוהים, הוא יגיד לך כן, אברהם, אתה יודע שיש אלוהים, נגיד לו כן, אבל למה בגיל שלוש, למה לא בגיל יום? אם הוא גילה שיש, זה אומר שלפני כן הוא חשב שאין. אם הוא חשב שאין, זה אומר שמבחינת המוח שלו זה לא מחויב להיות נכון. לא, אז אם ככה. אם מבחינת המוח זה היה מחויב להיות נכון, למה אתה צריך לגלות שיש? עצם זה שאתה יכול לגלה, עצם זה שאתה מגלה שיש, זה אומר שאתה מסוגל לחשוב שאין. אם אתה מסוגל לחשוב שאין, זה אומר שהמוח שלך לא בטוח שיש. לא, אבל... לא בטוח באופן מוחלט. לא, אבל אם ככה, אבל אם ככה יתן לנו... שהכל סובייקטיבי. נכון, הכל סובייקטיבי. לא, זה אומר גם שה... נכון, גם זה נכון. מה? לא, נכון. נכון, גם האמת, כי... כי לא כאלה... נכון. כי הוא לא יצא בתפני. נכון, רק עכשיו הבנת את זה. אז אתה אומר, רגע אחד, אז מה אני מנסה ללמוד להגיע לאמת? עם כל דבר שאני אגיע אליו, הוא לא יכול להיות אמת, כי לא ידעתי אותו כבר קודם. זה מה שאתה שואל. נכון. מלכתחילה בכלל תפסול את הדיון על האמת. תשובה. מהסיבה הזאת. תשובה. אז תשאל לכאורה, למה אני מלמד אותך איך להגיע לאמת? הרי כל מה שאני מלמד אותך, אז זה לא אמת, כי אתה לומד את זה. אם אתה לומד את זה, אז זה לא מחויב. אם זה לא מחויב, אז זה לא מחויב במציאות. תשובה. אני לא מלמד אותך מה האמת. אם הייתי מלמד אותך מה האמת, במזמן הייתי אומר לך, תקשיב, אתה יודע מה האמת. זאת האמת, תאמין, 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 לא תאמין. אני לא מלמד אותך מה האמת. אני מלמד אותך דברים שכשתבין אותם, אתה תבין מה אתה תמיד מבין. תראה, יש בעיה להבין מה האמת, כי בגלל שהיא מוחלטת ואין להפך, אי אפשר להבין אותה. כי איך אתה יכול להבין מה האמת המוחלטת אם אין לזה קונטרסט, טיפוך. אז כל הטכניקות שאני מלמד אותך, זה בעצם להצליח... להבין דבר שאתה כבר מבין אותו. אני לא מנסה ללמד אותך להבין משהו חדש. אני מנסה לגרום לך שיהיה לך שכל להבין איך, את השכל של עצמך. יש משהו שממתי שאתה קיים, אתה מבין, אתה יודע אותו כבר. אתה יודע אותו תמיד, אתה אף פעם לא שכחת אותו אפילו, ואף פעם לא התבלבלת לחשוב שהוא לא נכון. עכשיו, אתה כל כך בטוח שהוא נכון, שאתה לא יודע מה זה, מה אני בטוח שזה נכון. כי אתה לא מצליח לראות את ההפך שלו. ואני כאן מנסה להראות לך את ה... לתת לך טכניקה איך לתפוס את הדבר שאין לו הפך. כאילו, מה זה אין לו הפך? אין לו הפך זה נקרא אין סוף. אם אין לו הפך, אז הוא אין סוף, אין סוף, איך לתפוס אותו? איך אפשר להתרחק מהאין סוף כדי לראות אותו? הרי הוא אין סופי, איך אפשר להתרחק ממנו? זאת אומרת שכל הלימוד שאני מלמד אותך הוא לא להגיד מה האמת. אני לא אומר לך, זאת האמת. אני בשום שלב לא אומר לך מה האמת. אני אומר לך טכניקות שבסוף אתה תצליח לפתח יכולת תפיסתית שאתה תוכל להתרחק מדבר אינסופי ולראות אותו. שזה לא הגיוני, איך אפשר לראות דבר אינסופי? כי אתה צריך להתרחק אם הוא אזולה אינסופי. כי הדבר שהוא מחויב, אתה תמיד יודע אותו, הוא ממלא אותך, אם הוא ממלא אותך, איך אתה יכול להגדיר אותו? כי אתה חושב רק אותו. תמיד? זאת אומרת שמה שאני מלמד אותך זה לא מה האמת. אני מלמד אותך כלים שאולי בסוף תבין מה אתה תמיד מבין ואתה רק לא מבין שאתה מבין את זה. אתה תגיד, אז אם אני מבין את זה, אנחנו לא מבין את זה. בסדר, זו שאלה מעניינת. אבל מה אני מנסה לומר? אני לא אומר לך, זאת האמת. כי כל דבר שאני אגיד לך, זאת האמת, תגיד רגע, אבל אם אני מבין את זה עכשיו, זה אומר שקודם לא הייתי ידעתי את זה. אם לא ידעתי את זה, אז זה לא מחויב להיות נכון. אם זה לא מחויב להיות נכון, אז זה לא אובייקטיבי.
נכון, ולכן אני לא מלמד אותך מה האמת. אני מלמד לך דברים שדרכם בסוף תבין מה האמת שהיא מחוץ לכל מה שאני מדבר. מה הבנת? דבר. הוויכוח מתרחש כאשר לוקחים דבר יחסי, דבר אפשרי, ומנסים לעשות מוכיח. אז נתחיל הוויכוח. או יכול בשתי כיווני, או... מה הבנת בסוף? על הבסוף הבנת. אה, על הבסוף? על הבסוף, בין אמונה ל... כאילו, הדעת לוקחת את האמונה, שכאילו היא מבוססת על הנחת יסוד, שהיא סובייקטיבית, ואומרים שזה האובייקטיבי. וזה עצמה אמונה. זה עצמה אמונה. כמו ששמעתי על איזה רב אחד שהתחיל ללמד את ביירון קטי. מכיר את הסיפור? כן. למה זה ביירון קטי? אחרי כמה שנה, אולי ההפך, אולי פה, אולי שם, כל מיני קשקושים כאלה. והיה רב שלימד. אז באתי ושאלתי את הרב, תגיד לי, אבל אם אנחנו עכשיו נתחיל לשאול כל דבר, אולי ההפך, מי אמר, מה ההפך, מה פה משם, אולי בסוף נראה שגם התורה לא נכונה. אז הוא אומר לי, לא, מה שכתוב בתורה זה אמת. ומה שלא כתוב בתורה, לגבי זה אתה שואל האם ההפך נכון או לא נכון. אמרתי לו, אוקיי, אבל מה שעכשיו אמרת, שמה שכתוב בתורה זה אמת, ומה שלא כתוב בתורה זה אולי אמת, מי עצמו אמר שזה עצמו נכון? הוא אומר לי, לא, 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 זה אמת. מי אמר? ולא הייתה לו תשובה. אמר לי, ככה אני מאמין. אמרתי לו, טוב, מאמין לא מספק אותי. חייבי את הכוונה. כי התפיסה שאומרת, תראה, אם אתה כבר מאמין שהתורה אמת, אז אין שאלה. אתה אומר, טוב, מה שכתוב בתורה זה אמת, מה שכתוב זה לא אמת. אבל אם אתה לפני שאתה מאמין שתורה זה אמת, אתה רגיל לחשוב כל דבר, אולי ההפך, אולי ההפך, אז גם שאומרים לך, התורה אמת, אתה אומר, זה עצמו מי אמר שזה אמת. על כל מחשבה שאומר לך, נגיד שאלוהים אמר, ומי אמר צריך להקשיב לו? נגיד, דוגמה, זו שאלה שאף אחד לא שאל אותה אף פעם. נגיד שאלוהים נתן את התורה, והכל נתן, אבל מי אמר צריך להקשיב לו? אולי אלוהים רוצה שתעשה הפוך ממה שהוא אמר לך. אולי עם ישראל סובל, כי הוא מקשיב לאלוהים. אולי אלוהים בעצם מתכוון לבדוק אם הקשיבו לו או לא, ואם לא הקשיבו לו, ייתן להם שכר, ואם הקשיבו לו, ייתן להם עונש. יכול להיות. מישהו בלפעם שאל את זה? יש באיזה ספר יהדות ששאלו את השאלה הזאת? אולי בכלל אלוהים רוצה שנעשה הפוך ממה שהוא מבקש? למה? כי הוא אלוהים, הוא חכם, הוא מתוחכם,